בטירה כבר כולם יודעים, טירה של האדומים היא כבר קבוצה גדולה, כמה שהיא מצליחה זאת לא הפתעה. בטירה כבר כולם יודעים, טירה של האדומים היא כבר קבוצה גדולה, כמה שהיא מצליחה זאת לא הפתעה. הפועל שיגעת אותי טירת כרמל, הרסת אותי הפועל, את מעורדיי הפועל, את לי כל חיי איתך אני עונה לליגה בית הפועל שלי טירת הכרמל. הייתי הפועל טירה, יאללה! וזאת כבר עונה שנייה, ואת בעיר קבוצה גדולה, בסוף אני אשתגע, כל טירה אדומה, איזו אווירה. וזאת כבר עונה שנייה, ואת בעיר קבוצה בכירה, בסוף אני אשתגע, כל טירה אדומה, איזו אווירה. הפעם האחרונה שעמדתי פה זה היה לפני 22 שנה בבר מצווה בעולמי מאור, ועכשיו אני סוגר איזה סוג של מעגל, ואני באמת מאוד מתרגש מהמעמד, וזאת באמת השעה הכי יפה שלנו, השעה הכי יפה של הפועל טירת כרמל עד היום, שעלינו לליגה ב' אחרי 5 שנים ברוטו, 3 שנים נטו של עבודה. זה הישג באמת מבחינתנו היסטורי, הישג גדול, ואנחנו גאים בו מאוד. עכשיו לפני שנתחיל אנחנו נשים דגש על אחד ההישגים הגדולים של הפועל טירת כרמל השנה, וזה קבוצת הנוער, שבאמת מגיע להם כל הכבוד. קבוצה שבאמת אספה 30 שחקנים שהפכו להיות משפחה קטנה בתוך מסגרת שמילאה חלל חשוב בחייהם, מסגרת שאבי ליברטי לקח על עצמו מתוך סוג של שליחות, והביא את הלב וראה בכל אחד מהשחקנים כאילו הבן שלו האישי. אפרופו הבן שלו היה אחד באמת אחד משחקני הקבוצה, אחד המוצלחים, ואנחנו באמת ראינו את כל הקושי, ראינו כמה קשה היה לאבי, אבל למרות הכל הוא התמודד עם כל הקשיים, והקבוצה עמדה, והקבוצה לצד הפסדים כואבים גם נתנה כמה ניצחונות הירואיים, כמה פחים גדולים, כמה ניצחונות ששמחו לנו את הלב, שבאמת סימנו לנו, חבר'ה, יש לנו פוטנציאל גדול בעיר, אנחנו איתכם רואים עתיד ורוד. יצא הראשון, מי ליברטי, מה שלנו? בן בריגר, מיכאל שילה, אבי אקבה, עדי ביטון, כהן.
ולכן אני חוזר ומזמין את מיילי ברטי לכאן, מלך השערים. שערים בעונה הראשונה בנוער, זה חתיכת אפקט. עכשיו אבי ליברטי המאמן יעניק את גביע השחקן המצטיין של הנוער, פופים. אני רוצה להזמין את אופק אלימלך, אתה מלך. תודה רבה לקבוצת הנוער שלנו. אני רוצה להזמין שני אנשים יקרים שעל פועלם עוד תשמעו, ואם לא שמעתם כבר, אני רוצה להזמין את ודים וגל שפל לכאן. במחיאות כפיים שלכם. כל הכבוד. אני רואה אותם בפייסבוק כל הזמן חברים, הם לא מבינים איך מפורסמים את זה. שלום טירת הכרמל. אהלן. אנחנו הגענו לפה מתל אביב לברך אתכם על העלייה לליגה ב', נכון? האמת שאני לא יודע כלום על טירת הכרמל, ועכשיו שהגענו אני פעם ראשונה פה בחיים. מה איתך? ועד עכשיו לא ראינו כלום בינתיים חוץ מהעולם הזה, ואנחנו מקווים להגיע לפה בשנה הבאה ולראות אתכם מצליחים בליגה ב'. אנחנו רוצים להודות לתורמים שלנו. זה באמת חשוב העניין של התרומות. מועדון כדורגל, אני לא צריך לספר לכם שזה חתיכת הוצאה, וכדי שדברים יצליחו ויקרו אז צריך כסף, זה העולם שלנו, וצריך תרומות. ויש לנו פה תודות מרכזיות ל5 תורמים עיקריים. אני חי הגדול, אתה רוצה להזמין את המקום? שימה, ערב טוב. אני רוצה להזמין את עופר רטלר, טיולים. לא פה? יש נציג מישהו? או שהוא את האוטובוס תקוע עדיין? יאחר. אני רוצה להזמין את דודי מהקבב העיראקי, שדואג פה לחבר'ה. כל יום רביעי, חבל על הזמן. כל שבוע מחכים ללעפות. אני רוצה להזמין את שי כהן מבידודים, שבזכותו הנוער קיבל ציוד ותרומה וכל הדברים שנהנו הילדים היקרים האלה, בזכות האיש היקר הזה. תנו לו כפיים.
אני רוצה להזמין את הנציג של שרמייסטר. ואחרון חביב, זה לא פייר, אני עובד אצלו אז אני מכין שם את כל המאפים ואת הכל, את מיכה ארוש מדרך הלחם שאירח את הילדים האלה בחנוכה, שהוא תומך בהם ונותן. כפיים למיכה מדרך הלחם. בשלב זה אני רוצה להזמין לבמה את כבוד ראש העיר, מר אריה טל. כפיים. באמת מגיע. מאמצים קשים ועושה המון עבורנו. ערב טוב לכולם. נמצאים איתי כאן הערב סגן ממלא מקום שלי מוריס אסייג, הסגן שלי מוריס בנימין. זה דווקא טוב שיש לך שני מוריסים עם אותו שם, אז תמיד אתה יכול להפנות למישהו. אם יש בעיה אז התבלבלת, אם יש משהו בסדר אתה יודע למי להפנות את זה. אז זה המוריסים שלנו. הקבוצה משחקת היום רוב הזמן בחוץ. כשדיברתי על אריה ויינר, מגרש הכדורגל שישנו הולך לעבור שיפוץ רציני מאוד. אני כבר אומר לכם, התקציב למעלה מ5.5 מיליון, וזה עד שיוכשר. מה שאני אומר לכם זה דברים סגורים. עד שיוכשר ונבנה את המגרש החדש. המגרש החדש כבר עובדים על המכרז שלו. זה יהיה מגרש, אנחנו דנים על מקומות, אם זה 2,500 או 3,000 מקומות. מי שמכיר את המגרש בעכו או בנשר, ולפי המלצה של ראשי הערים ללכת על המגרש של עכו, וזה הכיוון. המתכנן של עכו כנראה יתכנן לנו את המגרש. על המגרש החדש זה תוך 4 שנים. כן, העלות שלו כבר מראש ידועה, זה כ-65 מיליון ש"ח. אנחנו נארגן את זה מי שצריך, וזה יהיה מגרש העתיד. עכשיו, אבל חברים, מה שנשאר באמת, אם אני כבר צועד עם מישהו, אז אני אוהב, כמו שבדרך שאני מוביל, אם כבר שמים מטרה, צריך לראות את היעד, ואנחנו ביחד, אני מאמין שנשיג את היעדים האלה, ואני רוצה לאחל לכם הרבה מאוד הצלחה. ואני חוזר, אני אוהב את הכדורגל, אני אוהב את הספורט, ואני אוהב אתכם. לאחל לכם הצלחה, ושנראה רק הישגים. תודה רבה. אני מסתכל על הבגרות של הקבוצה, על הבגרות של השחקנים, על השחקנים שחיזקו אותנו, על השחקנים שנשארו על בסיס הסגל הקיים. עשינו עונה ענקית, ובאנו במאני טיים, ובכל משחק, או נרשום, אני אגיד את זה, היינו ב9 משחקי מאני בעונה, 8 מהם יצאנו עם ידינו על העליונה. אז תבינו מה זה כוח ומה זה שינוי, וכל הכבוד. יאללה, בוא נמשיך. את החלק הבא אנחנו מתחילים עם נאומים של שני יושבי הראש הקטנים והחמודים שלנו, הגדולים והחמודים, המייסדים של הקבוצה, שימי פרץ ועידן אליאס, שיגידו כמה מילות סיכום. כל הכבוד להם. אז בבקשה שימי, נתחיל איתך. ערב טוב לכולם. הוריי היקרים, אחיי, חבריי, שחקניי, כבוד ראש העיר, מר אריה טל וסגניו, נציג ההתאחדות ומרכז הפועל מר מיכאל וייסמן, וכל יתר מכובדינו שבאו לכבד אותנו בנוכחותנו. לפני שאני מתחיל לסכם עונה כמדי שנה, חובתי להכיר תודה ענקית לאשתי שמקבלת אותי בהמון אהבה, ואת הפרויקט הזה שנקרא הפועל טירת כרמל, שחיה ונושמת ותומכת בנו בכל שלב. זה ממש לא מובן מאליו. זה המקום לומר לך תודה, נעמה. תודה ענקית להנהלת הקבוצה, לכל העוזרים, חבריי הקרובים, שי פוליטי, רועי לוגסי, איתי ברזני ואלמוג אליאס.
שבזכותם הכל קל יותר ואתם מראים בכל פעם מחדש מהי חברות ללא תנאים. לשני אחיי הנוספים, עידן ויניב, תודה על הזכות שנפלה בחלקי להיות חלק מכם. אחרון חביב, אבי סעדון, האיש עם הלב הענק. תמשיך לכוון אותנו ולעזור לנו כמו שרק אתה יודע. העונה, אני מסכם עונה בצורה קצת שונה. עונה שבה הבוגרים עלו ליגה וקבוצת הנוער סיימה עונה ראשונה בכבוד רב. נתחיל עם הנוער ומאמנם אבי ליברטי היקר, שיחד עמדו מעל ומעבר לציפיות, חבורה של שחקנים שעמדו בדרך מול הרבה קשיים ולא נשברו לרגע. האמת שהיה מספר שלבים שאני כבר חשבתי שהנה זה הזמן שהשחקנים יתחילו להתפזר ולעבור לשחק בקבוצות מכל האזור מחוץ לעיר. אבל בדיוק אז הוכחתם שהזן הטיראי לא פסח עליכם ואתם מעדיפים ללכת בדרככם ולהיחשל ולא בדרכו של אחר ולהצליח. אני רוצה לומר לכם שהצלחתם ובגדול ולהתחייב לכם שאני אעשה כל שביכולתי כדי שעתידכם יהיה טוב יותר ותקבלו תנאים להצלחה אינסופית, כי אתם הוא דור העתיד של המועדון. נעבור לבוגרים שעשו יחד עם המאמן איציק דדון, הצעיר והמבטיח, את ההישג הגדול ביותר שנראה בשנים האחרונות בליגות הנמוכות. חלק מההצלחה הזאת אפשר לשייך לשינוי שחל בנו העונה מתחילתה ועד סופה, כשהתחלנו להתבונן בדברים קצת אחרת. פה אני רוצה לשלב לכם קטע קטן שכתב בזמנו צ'רלי צ'פלין, ואין מתאים ממנו לתאר את המועדון שלנו. כאשר התחלתי לאהוב את עצמי, התחלתי להבין כמה מעליב זה לכפות על מישהו את הרצונות שלי, כיום אני קורא לזה כבוד. כאשר התחלתי לאהוב את עצמי הבנתי שתמיד אני נמצא במקום הנכון ובזמן הנכון, והכל מתרחש בדיוק ברגע הנכון, ולכן אני יכול להירגע ולהרפות. כיום אני קורא לזה סבלנות. כאשר התחלתי לאהוב את עצמי, חדלתי לגנוב את הזמן, הפסקתי לעשות תכנונים גרנדיוזיים לעתיד. כיום אני עושה את מה שטוב לי, ואני עושה אותו בדרך שלי. היום אני קורא לזה פשטות. כאשר התחלתי לאהוב את עצמי, שחררתי את עצמי מכל מה שאיננו בריא עבורי, אנשים, חפצים במצבים שאינם בריאים, ומכל דבר שמושך אותי מטה ומרחיק אותי מעצמי. כיום אני קורא לזה ויתור. כאשר התחלתי לאהוב את עצמי, חדלתי לנסות להיות תמיד צודק, ומאז אני טועה הרבה פחות מקודם. כיום אני קורא לזה צניעות. כאשר התחלתי לאהוב את עצמי, סירבתי להמשיך לחיות בעבר, או לדאוג למה שיהיה בעתיד. היום אני חי את הרגע הזה, כי כאן מתרחש הכל. כיום אני קורא לזה מימוש. כאשר התחלתי לאהוב את עצמי, הבחנתי שהחשיבה שלי יכולה לאמלל אותי, אך כאשר חיברתי אותה עם ליבי, החשיבה שלי הפכה להיות בעלת ערך. כיום אני קורא לזה תבונת לב. אנו לא חייבים יותר לפחד מעימותים ומוויכוחים או מבעיות כלשהן בינינו לבין עצמנו לבין אחרים. אפילו הכוכבים מתנגשים ביניהם ואז נולדים עולמות חדשים. היום אני יודע, אלה הם החיים. אני רוצה שכולנו נאמץ את אלה המשפטים, ומאמין בכל ליבי שגם בליגה ב' נמשיך את הביחד שלנו בדרך של אהבה, כבוד, תמיכה ונתינה. אוהב את כולכם ובהצלחה בעונה הבאה. אל לנו לשכוח, הפועל טירת כרמל מאז ולתמיד. שימי הקריא מצ'רלי צ'פלין, אני הקריא משייקספיר. סתם אני יכולה לך, סתם. שלום לכולם. גם אני מתרגש מאוד מהמעמד ומודה לכולכם שהגעתם היום. אני לא איש של מילים, וביום שכזה גם לא צריך להגיד הרבה. אני מאוד שמח שידענו השנה לעשות את העליית מדרגה שלה ייחלנו כל כך, וחייב לציין שזה לא היה קל. אבל בדיוק בגלל זה הכי מתוק שיש. מבחינתי נשאר רק להגיד תודה. תודה לאיציק היקר ולכל השחקנים שגרמו לזה לקרות על הדשא. תודה לאבי סעדון היקר על כל מה שאתה עושה בשביל הקבוצה. תודה לשי, רועי, איתי, אלמוג ואמיר שחיים ונושמים את הקבוצה ונותנים את הלב והנשמה שלהם למען ההצלחה. תודה שימי שאתה שותף שלי לחיים. אין לך מושג כמה אני מעריך את כל מה שאתה עושה. אני מרגיש על בסיס יומי כל מה שעובר עליך, כך שאתה יושב כאן היום ויכול להיות הכי גאה בעולם על מה שבנינו ביחד. תודה ענקית לאחי הגדול יניב, היקר לי כל כך, שאני יודע שכמו בהפועל
הוא תמיד יהיה שם עבורי. תודה מיוחדת להורים היקרים שלי, שליוו אותי בכל צעד בחיים, ותמיד נמצאים לידי בכל דרך. אך את התודה החשובה ביותר היא לאישה של חיי, אלינור, התמיכה שלך לאורך כל הדרך, תמיד נתנה לי את הכוח, עד שסבלת יום יום את כל השיגעונות שלי בקשר לקבוצה ובאהבה. את תמיד שהבאת דעה, וידעת להגיד את המילה הנכונה. גם כשהיה צריך להגיד את המילים הקשות. אני גאה בך ואוהב אותך מאוד. ומכאן הפועל טירת כרמל היקרה, אני רואה אותנו רק ממשיכים לגדול ולהגשים את החלומות שלנו יחד בשביל העיר הזאת. תודה רבה. מר אשר לוגסי. אשר, שהוא אבא של אחד השחקנים, של אחד האחים של המייסדים, רועי, חלק מאיתנו, אין מה לעשות. החיים שלנו טובים, החיים שלנו טובים, החיים שלנו. רבותיי, אני יודע שאני עשיתי מצוין של הקבוצה הזאת, אבל נלחמתי בחיים הכי טוב שלי, בימים הכי קשים של הקבוצה. בימים הכי קשים של הקבוצה נלחמתי בחבר הכי טוב שלי, והגענו לקרבות אדירים בשביל הקבוצה הזאת שהיא תקום, ובסוף הצלחנו. למרות שהעזרה שלו הייתה קטנה, אבל מעכשיו זה ילך ויגדל בממדים ענקיים, ככה אני מאמין. אני רוצה להזמין את קפטן הקבוצה, שי פוליטי, ומר מיכאל וייסמן, ממרכז הפועל, נציג ההתאחדות. מספר מילים, לפני 3 שנים בערך, ראש העיר אמר שהגיעו אליו 3, אליי הגיעו 2 ממשמר בתי המשפט. חשבתי שבאים להקל את מרכז הפועל, שימי ועידן, ואמרו לי, שמע, אנחנו הולכים להקים קבוצת כדורגל. אמרתי, למה לכם? בטירה יש מכבי טירת הכרמל, אין לכם מגרש, יש הסכמים להרבה שנים, ראש העיר לא ייתן לכם לשחק, והפחדתי אותם וזה לא עזר. למרות שאמרתי להם שתקציב של קבוצה בליגה ג' התחלה זה מינימום 100,000 שקל, בלי זה אי אפשר אפילו לעלות למגרש, והם הבטיחו וקיימו. כפיים לאיציק דרדור, המאמן שבעונה הראשונה שלו בבוגרים זכה באליפות ולקח את החבורה שלנו ועשה שינוי מטורף וזכינו בזכותו. אז ארתור הראשון, בואו נראה בבקשה. סיפור לכל שחקן, בוא נקבל ארתור. זהו רומן טץ האגדי שחזר אלינו. רועי לוגסי, האח. חמודי אבו עיסא, הבלם התותח שריסק את כל ההתקפות של כל היריבות העונה. מכונת על, קורא לנו. אלעד אורן, שוערנו היפה. שמחה אגב, אחד האוהדים הכי שהיו לנו העונה. ליאת סעדון, בואי אלינו. שי פוליטי, תחזור אלינו. השער הראשון של הפועל טירה. הנה הוא. נדיב סימן טוב. תודה ענקית, תודה ענקית. אור אטיאס, בוא אלינו. קריסטיאנו. יוני רנקביץ'. יוני בשבוע אחד חגג יום הולדת, עליית ליגה והפך לאבא בתוך שבוע.
כל הברכות שבעולם. אלמוג עץ הצעיר, בוא אלינו. אני רוצה להזמין את דובר בן ארוש, שיש לו גם מניות גדולות בערב הזה, בלי קשר לזה שהוא שחקן ענק ולב עצום. בוא אלינו דובר. בלונדי, בית"ר חדרה עדיין חשושים. סרגי קילנקו, בוא אלינו. בן דוד יקר שלי, אהלן אלגנישי, אל הבמה. הבא אחריו סגל בנימין. סגי סיים את העונה עם 33 שערים, שזה הישג מטורף, בהתחשב בעובדה שהוא לא פגש את שלושת הקבוצות הגרועות של הליגה בפעם השנייה. איפה שצוברים את השערים, שם הוא לא שיחק. 33 שערים. היה לו הישג ענק שאני חייב לציין, הוא הפקיע 11 משחקים ברציפות. תבינו מה זה, 11 משחקים בשום ליגה זה לא... אלמוג אליאס, בוא אלינו. מלך שערי קבוצה בעונת הפתיחה, איתי ברזני. אחרון חביב מסגל הקבוצה, ואנחנו מחשיבים אותו כסגל, אני רוצה להזמין לבמה את אמיר חי. שאמיר חי, כמו שעידן ציין, נושם, חי את הפועל טירת כרמל 24 שעות, ומגיע לו באמת, באמת כל הכבוד. הוא רואה את הפועל מבטן בלידה, כמו שאומרים. אני ציינתי את זה קודם. המאמן שלנו איציק הגיע לקבוצה בתחילת העונה, ואני זוכר, אומרים שאני בשלט רחוק, משפט שהוא אמר. הוא אמר, חבר'ה, אני ראיתי אתכם משחקים, תנו לי את הקבוצה, אתם כבר תראו החל מהמחזור הרביעי חמישי בקבוצה שרצה על הדרך ששוטפת המגרש, ואני מבטיח לכם שתעלו ליגה. זה נשמע כל הכבוד, באמת כל הכבוד. זה נשמע הבטחה כאילו, אני אעשה את הכל, אתם תעלו ליגה, אבל תקשיבו, הוא שינה את המשחק. איציק עשה קבוצה בצלמו, ולאיציק מגיע כל הכבוד, כי זה הישג נדיר בליגות האלה, מאמן שפעם ראשונה מקבל קבוצה בוגרת וזוכה באליפות. כל הכבוד לאיציק. נותנים לי, מכווינים אותי. כל שחקן שעולה עכשיו ומקבל את פרס ההוקרה, אני מבקש כפיים כמו ביציע. ממש, כאילו הפקיע גול. אנחנו מתחילים תגלית העונה. תגלית העונה שלנו הוא באמת שחקן צעיר שקיבל מאיציק
המון קרדיט והחזיר לו ונתן את הלב והיה על המגרש בכל המשחקים החשובים שלנו והביא אותנו עד הלום. ילד מוכשר וצעיר שהולך עוד באמת לדבר הרבה בליגות האלה, זה גם בשבילו השנה הראשונה בבוגרים. קבלו במחיאות כפיים את שלם מורנשטיין, תגלית העונה של הפועל טירת כרמל, אלופת ליגה ג' שומרון. הפרס הבא הוא הפרס השחקן המסור. השנה יש לנו שניים שזוכים בפרס הזה. נתחיל עם השוער שלנו, אלעד אורן. בוא אלינו. אלעד, אני אציין עובדה אחת. באחד המשחקים החשובים שלנו העונה מול מכבי עוספיה שהיא מועמדת, הייתה ודאית לעלייה, אלעד שבר את האצבע, פרק את האצבע. הוא שיחק עם אצבע שבורה, הוא שבר את האצבע. מאותו רגע בעונה הוא עלה לשחק, שמתחת הכפפות היה לו קיבוע עם כאבי תופת, ונתן את הלב, כמו שאתם אומרים, עונה להגדרה שחקן מסור. כל הכבוד אליו. השחקן המסור הבא זה כאילו החלטה שנקבעה בחודש הראשון של הקבוצה, אבל זה מפתיע, כי שחקן כזה לא מוצאים בשום ליגה כמעט, במיוחד לא בליגה ג'. אני רוצה להזמין את סרגי קירילנקו, שסרגי יכול ללמד שיעור בבית ספר להמון שחקנים חדשים, מה זה לתת את הלב לקבוצה, מה זה להיות שם בשביל הקבוצה, מה זה לשחק בכל שנייה שנותנים לך, לתת הכל ולהביא את הקבוצה למעלה. כל הכבוד. גם הפרס הזה הוא פרס קל מאוד, הוא פרס סטטיסטי, אבל מאחוריו מסתתר המון. אני רוצה להזמין את מלך הבישולים של הקבוצה, נדיב סימנטוב. נדיב השחקן הכי ותיק בקבוצה, אולי השחקן הכי גדול בקבוצה, זה לא, כנראה שאין פה שאלות לגבי זה. נדיב סימנטוב עשה קריירה ענקית מבחינת במחוזות הליגות שלנו בישראל, והגיע להפועל טירה כדי לשנות את הקריירה. זה כבר עונה שנייה, בעונה הבאה זו עונה שלישית, נכון? יש הבטחה? הכי קל לעבור למלך השערים. למלך השערים שלנו, הפיצ'יצ'י של הליגה, ואחד השחקנים הכי מוכשרים שאני יצא לי לעבוד איתם. אני רוצה להזמין את סגי פיצ'חזה אלינו. 30, אני חוזר על זה, 33 שערים שהוא לא פגש, שלוש קבוצות שהן הכי קלות. הראשון שאנחנו רוצים להזמין אלינו לבמה, שמבחינתי אני הכי משוחד בעולם, אבל זה לא עומד ככה, כאילו, זה לא אני. מדובר בקשר הקבוצה הרב אלגלישי, שהגיע אלינו השנה, ואנחנו סימנו אותו כשחקן שיהיה שובר שוויון. הנה אתם רואים מה זה שובר שוויון. הרן הביא אותנו לליגה ב' על הגב החסון שלו, ועל השרירים שלו, ועל היופי שלו, ועל דוד שלו. כפיים באמת, כי באמת מגיע כל הכבוד לשחקן המצטיין השני שלנו העונה. קוראים לו חמודי אבו עיסא, בלם הקבוצה.
עונה ענקית של חמודי. שחקן העונה. תחנה אחרונה. אש. אני רוצה להזמין את קבוצת הנוער וקבוצת הבוגרים לכאן. מה אריה טל יגיש את צלחת האליפות לאותה הכנה שהייתה כאן שכיחלה עזב אותנו. חבר'ה, יאללה, קבוצת הנוער לכאן, אתם חלק מהאליפות הזאת. את כל קבוצת הבוגרים לכאן. אז חברים, הפועל טירת הכרמל, אלופת ליגה ב' צפון. בואו נשמע אתכם חזק. איפה מחיאות כפיים שלכם להפועל טירת הכרמל, נשים יקרות, גם אתם בחלק, יש לכם זכויות מה שנקרא. שיהיה לכם בתיאבון.